ערב טוב לכם, המדינה הודיעה היום לבגץ כי כל צווי הרחקת המסתננים למדינה שלישית מבוטלים. כתבנו המדיני אלירן טל, אתה עם הפרטים. כן, שוב אנחנו מקבלים פה כותרת של בגץ שבאה ואומרת כל מה שעשיתם עד עכשיו, אתם, כלומר הממשלה, מבוטל. אנחנו מתכוונים להורות על ביטול כל הצווים, על שחרור למעשה כל אותם מסתננים ממתקני הכליה, וזה מציב את ראש הממשלה נתניהו שוב במצב לא פשוט ערב פגישתו עם נשיאת בית המשפט העליון חיות, פגישה שמתוכננת ליום ראשון הקרוב, כשמימין נמצא נפתלי בנט. אני יכול להגיד לך הערב שנתניהו לא ויתר על האופציה של מדינה שלישית. יש שתי מדינות נוספות ביבשת אפריקה שאנשיו של נתניהו מנהלים מגעים איתן במטרה להגיע לאיזשהו הסדר שיכול אולי גם לפתור את בעיית הפסקה הזו ובגץ. כן, ריקלין בימין הערב זועמים על תשובת המדינה כן, לבגץ. כן, זעם רב גם בארגוני הפעילים נגד המסתננים וגם במערכת הפוליטית עצמה מימין. בזווה של הבית היהודי, אווירת מלחמה, בזווה שהם מדברים, אנחנו הולכים, אומרים, אנחנו הולכים עד הסוף בעניין הזה, בשישה במאי, נפתלי בנט מתכוון להעלות את הצעת החוק לפסקת ההתגברות, ובסביבה של הבית היהודי אומרים, זה לא רק שאנחנו לא נתאם חוקים עם הממשלה ולא נצביע איתה, מבחינתנו אנחנו הולכים עד הסוף, כולל בחירות. די, מספיק עם זה, אנשים בימין בעצמם אומרים, שמענו שהשמאל השם, שמענו על הקרן החדשה, שמענו על ארגוני ה-BDS, בסוף אתם ממשלת ימין, בחרנו בכם, ביכולתכם ללכת לכנסת ולהעביר שם חוקים. במקום זה אנחנו רואים את ראש הממשלה הולך ונפגש עם אהרון ברק ומתאם פגישות עם חיות שמשפילה אותו ועושה לו תנאים כדי להיפגש איתו, ואנשים בדרום תל אביב שואלים, ומה איתנו? הבטחתם חוקים, נבחרתם, אתם הנציגים שלנו, תעבירו כבר את החוקים האלה. כן, תושבי דרום תל אביב אומרים הערב, הממשלה בגדה בנו. ממש ככה, כי התחושה היא שכל הזמן יש דיבורים, שוב, גם ההודעה היום של ראש הממשלה, שמבטיח שיפתחו המתקנים, וינקטו אמצעים נוספים שאיש לא יודע בדיוק מה הם, הם כל מיני הודעות מעורפלות. שוב, הוא אומר, נקדם את פסקת ההתגברות עם אריה דרעי, שר הפנים. אבל אדוני ראש הממשלה, מתי? ואיזה פסקת התגברות אתה מתכוון? עד היום לא שמענו את ראש הממשלה אומר בקולו, למה הוא מתכוון, מה המספרים, מתי הוא מתכנן לעשות את זה. יש תחושה בדרום תל אביב ובקרב ציבור ימני מאוד גדול של מריחה שראש ממשלת ישראל לא רוצה את פסקת ההתגברות, והוא עושה הכל לא להעביר אותה, גם כאשר עכשיו כל צווי הגירוש למסתננים מבוטלים, ויש אנשים שאומרים, גם בסביבה שלו, אומרים לו, אתה הולך פה נגד הבייס שלך. תשים לב, זה לא עוד מאחז ביהודה ושומרון, זה הלב של הבייס שלך. נראה מה הוא יחליט. כן, נעבור עכשיו לכתבנו לענייני משטרה ומשפט, לירן לוי, שנמצא עם תושבי דרום תל אביב. שלום, ערב טוב. כן, ארוחות כאן סוערות. אנחנו נמצאים בתחנה המרכזית בתל אביב. יש כאן שתי הפגנות. הפגנה אחת של ארגוני השמאל, שהם היום לא מדובר על הפגנת בנושא המסתננים, אלא מדובר על הסגירה של התחנה המרכזית החדשה בתל אביב. חדשה כבר לא כל כך חדשה, ככה אנחנו מכירים את השם. וממול שפי פז וחלק מתושבי דרום תל אביב ממתי המאבק שנמצאים כאן. הרוחות כאן, צריך להגיד, מאוד סוערות. לא מעט שוטרים וכוחות מג"ב שנמצאים כאן ומאבטחים את ההפגנה מחשש לאלימות כאן. שפי פז, מנהיגת מחאת תושבי דרום תל אביב. בואי נדבר קודם כל על החדשות האחרונות שקיבלנו. אין כרגע גירוש של אף מסתנן. אבל תקשיב, זה לא הפתיע. בינינו, אמנם הייתי, ישנתי, התעוררתי לתוך זה, זה לא מפתיע. כבר הבנו מזמן שזה, המתווה הזה קרס. אמרת היום דברים חריפים, אין לי יותר אמון בראש הממשלה. אין יותר אמון, לא בראש הממשלה, לא בממשלה, לא בשרים, לא בבגץ, לא בתי המשפט. אנחנו לא מאמינים יותר לאף אחד, אנחנו לא מוכנים שישקרו לנו יותר. אנחנו האמנו ראש הממשלה, למרות שהיה לנו קשה מאוד להאמין שזה יהיה. נתנו, אמרנו, אנחנו נותנים לו את הצ'אנס, והצ'אנס הזה קרס. מה עכשיו שפי, מה? עשייה. מחר שיפתחו את מתקן חולות מחדש, מחר שיפעילו את חוק הפיקדון כמו שצריך, מחר שיביאו לפה מאות פקחי הגירה, שיתחילו לעבוד, כי אין פה משילות, אין פה חוק, המשטרה לא עובדת, שום דבר. שיחזרו לימים שלפני המתווה הזה של קרס, ויחזירו את העבודה היומיומית בשטח.
שפי פז, תודה רבה לך על הדברים. אנחנו עדיין נמצאים כאן בהפגנה, כאמור, ארוחות כאן מאוד סוערות. תחזרו לנו בהמשך המהדורה להמשך דיווח. תודה רבה לירן, נחזור אליך בהמשך.